אנשים פחדו. מן הסתם, אנשים נורא נורא פחדו, והיה גם את העניין הזה של אי-ודאות. זה הרבה אי-ודאות, זה המון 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 הרכף ומתן אי-ודאות. זאת אומרת, גם אנחנו בתור בעלים רצינו לחזור, לא היה ממי, הצוות שלנו עזב. כאילו, היה מעט מנינה, אם יש לנו את המשכורות. רצינו את זה, היה נורא. הלך, לחפש מקום אחר לעבוד בו, ואנחנו היינו צריכים עוד פעם עם הלחיצה, באמת אני אומרת הכי לחיצת כפתור, הייתה את המחר חוזרים לשגרה, והנה אנחנו שוב מנסים להקים את עצמנו, ברגע בערך אנחנו מביאים כסף לסחורה, ופתאום הם מגיעים לנו כאן עם ארנונה של 700-900. אוכל נדבח, אני כבר אבין, קודם כל, כל החביות של הבירה. עכשיו תגידו, ארנונה נותנים לך עכשיו, נותנים את הארנונה? לא, קיבלנו עכשיו 700-900, יש לך לתשום. כאילו כרגיל? כן, כי נהיינו טוב בסתף סגול, שצריך לפתוח את העסק חזרה, ופתחנו. ואחלה ופלא, קיבלנו פתאום את הדוח, איזה דוח לתשום. האם את תראו, זה מקום כזה מדהים, אני רואה שהשקעתם בו המון. אם אתם שנייה, אם אתם עכשיו סגרו את הבר, אתם סוגרים את העסק בחודש נניח, מטפלים לכם בארנונה, אתם אמורים לקבל הקלה בארנונה מהעירייה, אתם לא תוכלו לפתוח אותו עוד חודש? אנחנו שומעים לבעל הנכס 15,000 שקל. והוא לא מוכן... הוא עכשיו יותר מזה, הוא אמר לי, עד סוף החודש איתי. תראי, היה לנו עניין מאוד מאוד קלי. על הפרק, אנחנו הלכנו ועשינו פה פגישה עם אנשים חשובים בעירייה, וניסינו להגיע לכדי יתודת משהו, להתחבר פה לפסטיבלים הקיימים, גם באמת, הבאנו להם תוכנית. הם אמרו גם, עשינו, היום חמישי אמור להיות פוסטר, ערב סטנדאפ. כן, אנחנו החלטנו לקדם את זה שהאזור הזה לעשות. הפסטיבלים יכולו להופיע בחינם, רק כאילו, באמת, אבל אנחנו לא יכולים, כי אנחנו גם לא צריכים את שיבת השמיים. והיום היה אמור להיות פה אירוע של 150 בנימין.